שלום וערב טוב. כן, אורי ומג'יק מהרבייה הפותחת. אנחנו בחופשי גזים. אנחנו רוצים להודות לכם בשם כל חברי צוות ההפקה שהפיק וכשיגז פה את הכל, על שהשגתם לעצמכם עותק של קובי הפרסי לשירים ים תיכוניים ושירי מזמור הארץ. הרביעה פותחת הפקות מודיעה בזאת שקובי לא עמד בחוזה שלו ולא סיפק בנות בקצב המבוקש, לכן בהפקה הבאה אנחנו נצטרך יותר בנות. אז כל הבנות שמבקשות להירשם נא לפנות לקובי והוא יסדר את העניין. דיוק, ואנחנו רוצים להגיד גם לכל העם והציבור שאתם מתחייבים תמיד לצעוד בכיוון החץ וללכת בשם השם.